ספר קצת על עצמך. ממה אתה הכי נהנה בישיבה? נהנה? מהחבר'ה, מהגמרא. את השידוך האחרון שאני מסתדר, אל תתקשר אליי יותר. מפה אתה עובר ישר לגרושות. הגוילם פראג. אבא שלי רוצה את הכי טוב בשבילי. לנסיכה צריך נסיך. הכי טוב שיש, אשכנזי. אין יותר טוב מזה, מוטי. אני רוצה לראות פה וורט. יכול לבדוק לי משהו? איפה אין לנו מה נשמע? נחמי. נחמה עזיזה ביטון? תשכח לזה, מוטי, אדר. אתה מופקע לגמרי, מופקע. מרוקאית? וואו, וואו, וואו. אשכנזי היחיד. שנחמי יכולה לקבל, זה סוג ג'. אתה רוצה את נחמי? תהיה סוג ג'. מה קרה? פתאום לא רואה. השם ישמור, תראי מה הילד הזה מוכן לעשות בשביל הביטון הזאת. הגמרא אומרת, אין מזווגים לאדם אלא לפי מעשיו. מה קורה כשהבן אדם משחק את מעשיו? עושה בכאילו. גם אז הקדוש ברוך הוא דואג לו לפי מעשיו? עמותי. אבא, מה אתה עושה? ששש. אני לא יכולה לתת לזה לקרות. שלחת להם אריסה? אבא, תרג אותי בגבץ הזה שלו. אריסה. איזה דרמה. לא יתכנו אותי רגות מאוד. זאת עמדת מערך קבועה לאמהות. ועוד קודת השיתוף. ברוך. מה אתה קופץ? הבלתי. טוב, תן את המירות. אז מה ינתה? נו,